פגשו הילדים את אבא של רון. שמח רון ואמר, אבא, נפח את הבלון הצהוב, שיהיה גדול כמו הראש שלך. גדול כמו השמש. יובל הוא לא מסכים כמעט. אבא גדול, כן. גדול. איפה הבלון הגדול? גדול. אבא ניפח את הבלון, ניפח, ופתאום בום, טרח. מה קרה, טנטן? הבלון נתפו? הבלון ניק? לא. אל תצטער, רוני רון. זה סופו של כל יפה. פגשו הילדים את מיצי, חתולתה של סיגלית. איפה מיצי, טנטן? מה זה? חתול, נכון. התכופפה סיגלית, רצתה ללטף את מיצי, חטפה מיצי את הבלון הסגול של סיגלית, גלגלה תפסה, שרתה את הבלון ופתאום טרח. מה קרה? הבלון נתפו. והבלון ניק? לא. אל תצטערי סיגלית. תגיד לה, אל תצטערי סיגלית. כך קרה גם לרון. זה סופו של כל הבלון הסגול התפוצץ, הבלון הצהוב התפוצץ, וגם הבלון הירוק התפוצץ. נשארו רק שני בלונים. בלון כחול לרותי. איפה הכחול? כמעט. איפה הכחול השני? נכון. ובלון אדום לאלון. נכון. פחדה רותי שגם הבלון שלה התפוצץ. חיבקה את הבלון הכחול חזק. ופתאום טרח. מה קרה? הבלון התפוצץ, הבלון ניק. אל תצטערי רותי. תגיד לה, אל תצטערי רותי. כך קרה גם לרון. זה סופו של כל ואז נשאר רק הבלון נכון. הבלון של אלון. פתאום נשבה רוח חזקה. חטפה את הבלון האדום, העיפה אותו למעלה, טנטן למעלה, עד העננים. איפה הבלון האדום? למעלה, אתה רואה? אלון נפנף בידיו, ומה הוא אמר? שלום, נכון. שלום בלון אדום. עמדו כל הילדים ונפנפו ואמרו שלום. תגיד שלום לבלון האדום, טנטן. שלום בלון אדום. וזהו, ניג.